או, שופרסל אונליין עם המוצרים לפסח. אתה ממש אליהו המביא. מצחיק. עכשיו ברצינות, אם האגוז לא מספיק מלך... הכל טוב, פשוט תכתוב לשירות הלקוחות באתר ויפתרו לך את הבעיה. וואה, בשביל יחס כזה, היה שווה להשחיק כל השנים האלה. זה ככה לכולם. כן, כן, לכולם, באמת. עכשיו ברצינות, יש מצב שהיה פה קודם שליח, אבל הוא לא מצא? בשופרסל אונליין כל אחד מקבל מענה מהיר לכל בעיה. שופרסל אונליין, תמיד כאן בשבילך, ובשבילך, ובשבילך. נכון שאתה מסובב עם תחושה של שליחות?